מונולוג על אהבה מאת יוסי בנאי, מגישה רבית שם טוב. ערב טוב לכם, קהל נכבד, ערב טוב. אתם יודעים, אם הייתי צריכה לומר לכם במילה אחת את כל מה שאני מתכוונת לומר לכם הערב, הייתי בוחרת במילה אהבה. כן, גבירותיי ורבותיי, אהבה. אהבה זה שם התואר, זה שם העצם, וזה גם שם המשחק, אהבה. טוב, תראו, לא צריך להיות אוהב מקצועי, בכדי להבין שאם אתה הולך לישון בלילה עם לב אוהב, אתה קם בבוקר כמו קרן שמש. אהבה לעולם, והעולם לא מפסיק ללטף אותך עם מנדולינה בנשמה. כל מה שאתה צריך לעשות זה להכריז מדי פעם, בפעם בחגיגיות, Monsieur Madame, je vous aime. או כמו שאומרים בעברית מדוברת, ואהבת לרעך כמוך. וזה לא חשוב אם אתם אנגלים, אינדיאנים, או סתם ישראלים שרוצים להגיע הביתה בשלום. זה לא חשוב. מה שחשוב זה לאהוב, רבותיי, לאהוב. לאהוב כל עץ, לאהוב כל כוכב, לאהוב כל אפרסק. כי אם נדע לאהוב, אתם תראו איך האור יהיה אחר, איך העולם יחייך אלינו יותר. אתם תראו איך חצי עולם יחבק חצי עולם, וכל מה שהיה מחסום, גדר, או נגיד אפילו קיר, יפרוס פתאום כנפיים ויתחיל להיות שיר. שלום רב, אנחנו עם מבזק קצר. אבל בקהילה היהודית בניס, זו אותה גופתה של ריימונד ממן בת 77, שנרצחה בפיגוע הדריסה בטיילת של ניס ביום הבסטיליה בשבוע שעבר, בו קיפחו את חייהם 84 בני אדם. זיהוי גופתה התאפשר בעזרת בדיקת DNA, שאימתה את חששות משפחתה. גם אחותה של המנוחה, קלרה בן שמעון, בת 75, נפצעה באורח אנוש. רגליה נקטעו ונכון לשעה זו היא עדיין מצויה בתרדמת. שני אחים בני 2 ו3 מדיר אל אסד שבצפון מתו היום לאחר שנשכחו לכמה שעות ברכב שחנה בבית ספר שבמועצה האזורית אל קסום. פרמדיקים של מד"א הגיעו למקום, העניקו להם טיפול רפואי וביצעו בהם פעולות החייאה. אך כעבור כמה דקות נאלצו לקבוע את מותם. אב הפעוטות שמלמד בבית הספר חש ברע לאחר שכוחות ההצלה הגיעו ופונה לבית החולים. זה סוף החדשות מפי רבית שם טוב.